העוגן של בית הכנסת, יש את ליאור שעשה המון לטובת בית הכנסת, ומהעמותה רק שלושתנו נמצאים. בפתח הדברים, אנחנו נוהגים לצלם את כל האירועים בבית הכנסת. מי שלא רוצה שתמונתו תופיע באתר האינטרנט שלנו ברשת, שיבקש, נוריד את זה. למרות שאין פה ילדים, אז מבחינה חוקית אין בעיה. אבל מי שבכל זאת לא רוצה, לא, אבל אני לא מצלם אותו ספציפית, אז אין בעיה, תבקשו, נוריד את זה. בפתח הדברים, אני כבר אומר, הזמנו אתכם לפה מסיבה נורא פשוטה. הבית הכנסת הזה עבר תהפוכות, אנחנו נדבר על זה ממש על קצה המזלג. היינו על סף, מה שנקרא כבר ברחוב היינו, ובשיניים הגענו לאן שהגענו. בפירוק בית הכנסת הישן, פירקנו את כל הלוחיות שהיו. מי שזוכר את הבית הכנסת הישן, יכול להיכנס לאתר האינטרנט שלנו, או לפייסבוק, הכל מופיע שמה, פירקנו את הכל, החסמנו את זה בבית הכנסת הזמני איפה שהיינו, ובית הכנסת החריבו אותו, ובנו את המבנה הזה. היה לנו מאבק של 3 שנים בקבוצת חג'אג' בבית המשפט. הם ביקשו, מה שנקרא, להעיף אותנו לרחוב בלי שום תמורה. חשבו שיש כמה זקנים, אלטזכנים כאלו, ויקבלו 210 מטר סמוך לים. אנחנו התארגנו, אספנו כסף, והלכנו למשפט, ואחרי 3 שנים כולם היו מלשון בחוץ. גם הם, כי רצו לבנות, וגם אנחנו, שרצינו בית כנסת. קוריוס קטן. הם הציעו לנו בהתחלה 3.5 מיליון שקל, איך אמר? קח ושחרר אותנו ותשחרר את המקום. אמרתי לי, בשמחה יקבל 3.5 מיליון שקל, אבל גם בית כנסת. זאת אומרת, איך אומרים? גם וגם. גם וגם, בדיוק, גם וגם. הלכנו לבית המשפט, היה לא קל, ואז התבררו כמה דברים. קודם כל בשנת 36, קצת היסטוריה למקום, הגיע לפה זוג צעיר מדמשק, נכון? כן. מדמשק, בחור צעיר ואשתו הנאה וענווה, ובנו פה את ביתם במה שנקרא שייח' אבו אג'לה. זאת אומרת, אם תלכו למה שהיה פעם, היה חולות וגמלים ולא יודע מה. לימים המקום השתנה ונקרא רחוב חבר העמים, שזה רחוב יורדי הסירה, ולימים יורדי הסירה. זאת אומרת, שייח' אבו אג'לה, זה היה התולדה של המקום. הם בנו פה את ביתם פחות או יותר באותו מקום, באיזה בית קטן וצנוע, וככה זה נמשך.